כולם, משה קוניקוב, טיפים קרב מגע ולחמה. מכת פטיש, מכה מאוד מאוד פשוטה, עושה נזק, יש פחות סיכוי שישבר לכם היד. אנחנו רוצים להשתמש בחלק הזה של היד, לתוך הפנים של התוקף, לתוך הלסת של התוקף, לכל האזור של האוזן, אוקיי, מאוד מאוד אפקטיבי. מפה המכה, מאוד פשוט, כל אחד יכול לעשות, לא צריך הרבה כוח, לא צריך הרבה להתאמן לזה. כמובן, ככל שמתאמנים על כל דבר בחיים, ככל שעושים אותו יותר, אז מתרגלים ועושים את זה יותר טוב. מפה מה שאני רוצה לעשות, מכת פטיש. אוקיי, מקווה מאוד שלא תצטרכו להשתמש בזה, אבל אם כן תעשו את זה על הצד הטוב ביותר. נתראה בסרטונים הבאים, ועד אז אני משה קוניקוב, טיפים קרב מגע ולחימה.